אני הקמתי את מקושרים חצי שנה לפני שפייסבוק הוקם. פשוט נולדתי במדינה הלא נכונה. בשנה הראשונה של פייסבוק הייתה פה דווקא מקושרים צמחה בצירוף מבחינת המספרים. כאילו הגענו למיליון משתמשים רשומים. אמנם מקושרים הייתה לפני פייסבוק, אבל אחר כך פייסבוק כבר נכנסה לתמונה וצברה תאוצה. נכון. אז למה להמשיך להשקיע ברשת חברתית כל כך דומה? אני נורא ניסיתי לעשות שינוי כיוון כזה ולעשות איזה שיפטינג למקושרים ולהפוך את זה לפלטפורמה תוכן החברתית, כאילו ללכת לכיוונים של יותר תוכן. אם את זוכרת במקושרים היה את העיתון והיה את הסקרים והיה מקומות שבעצם אנשים יכלו להתבטא, נכון. מה שהיום בפייסבוק עדיין יש את זה בקבוצות, אבל נכון. זה לא משהו שהוא כאילו מהותי, והעמוד הראשי של מקושרים היה מאוד פופולרי, נכון, כאילו אנשים נורא נכון, רצו להגיע לשם עם הכתבות והסיפורים האישיים, ונורא רציתי ללכת לשם, ללכת לתוכן גולשי, איכותי, מקומי, וכמובן שמתבסס על פיצ'רים חברתיים, כמו אתה לצרף את החבר ולשלוח הודעה, כי אין מה לעשות, בסופו של דבר אנחנו באים כדי גם להכיר אנשים, וואלה, באותה תקופה לא ראו או לא היו מוכנים להשקיע. לך יש פייסבוק אגב? כן, הגזמת. יש לי פייסבוק לפני כולם. מתי פתחת אותו באמת? אני כבר פתחתי שחברים שלי שיחקו כדורסל בקולג'ים, והיה להם בעצם שזה היה עוד סגור רק למכללות. כל אחר.